עם שחר בתום הקרבות. הייתם דברים עייפים שהודו למזלם הטוב. הייתם נשים צעירות מודאגות ורציתם כל כך לאהוב, וכשהראיתם אותנו באהבה בחורף 73 רציתם למלא בגופכם את מה שחיסרה המלחמה. כשנולדנו הייתה הארץ עצומה ועצובה. הבטתם בנו, חיבקתם אותנו, ניסיתם למצוא נחמה. כשנולדנו בלכו הזקנים בעיניים דומעות. אמרו הילדים האלה הלוואי לא ילכו אל הצבא. ופניכם בתצלום הישן מוכיחות שדיברתם מכל הלב. כשהבטחתם לעשות בשבילנו הכל, להפוך אויב לאוהב. הבטחתם יונה עלה של זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות. הבטחתם יונה. אנחנו הילדים של חורף שנת 73. גדלנו אנחנו עכשיו בצבא עם הנשק